האמת, גם כל מה שהשכל שלך אומר לך נכון, אבל גם ההפך שלו נכון. אתה לא רואה את כל התמונה הכללית. כן. עכשיו, לכן כל המהלך כולו הוא פשוט. אני באמצעות השכל, עכשיו הדעת אומרת לך, תעזוב את השכל, נגד השכל, מעל השכל, אי אפשר להביא כל מיני סיפורים. אבל אתה רגע אומר מעל השכל. אבל לא, אבל אמרתי לך איך להבין, לא, מעל השכל זה לא הפוך, מעל השכל, לא הכוונה שאתה אמור להיות נגד השכל. הכוונה שאתה אמור לעלות מעל השכל, כאילו אתה אמור להשתמש בשכל, השכל זה שולם, תטפס בשכל, ואז תבין את מה שיש מעל השכל, זה לא במקום השכל, זה לא נגד השכל. זה לא עוד שכל. זה עוד שכל, אבל זה שכל. זה מה שקוראים לו הערה? זאת אומרת, כן, זה צורה, אה? המצבים האלה שקוראים להם... לא מצבים, אנחנו לא אומרים מצבים, מצב, אחד ראשון ואחרון. שנקרא הערה? שהוא הראשון ואחרון, אין לפניו ואין אחריו. שבו אדם בעצם חי ב... מבין. מבין. מבין, ואחר כך איך הוא חי, זה כבר תוצאה. בעצם חי בהבנה, חי בידיעה. אם פעם אחת, תבין, כשאתה רואה מולך שולחן, ואתה מתלבט איזה שולחן לקנות בחנות, אתה חווה דיכאון מצד האמת. אתה אומר, אני מוגבל, אני לא יכול לקנות את כל השולחנות. יותר גרוע מזה, גם אם אני אקנה את כל השולחנות, אבל אין לי בו זמנית את כל היתרונות של כל השולחנות. ואתה לא יכול, וגם אם נגיד יהיה לך את השולחן הכי טוב בעולם עם כל היתרונות, אתה אומר, כן, אבל השולחן הזה אי אפשר לאכול אותו, אי אפשר לישון עליו, אי אפשר... אתה לא יכול בישות אחת להכניס, והשולחן הזה אני לא יכול להשתזף בשמש שלו. אתה לא יכול בישות אחת להכניס את כל היתרונות. אבל אם אתה פעם, עכשיו, אם אתה פעם אחת בעיניך, בנסיך לך, תראה שהכל אחד, אתה תבין את המציאות עד רמה כזאת שתבין שכל מה שנפרד הוא אחד בו זמנית, אז כשאתה תחווה את כל הנפרדות אחרת, אתה תראה שולחן, אתה תבין מצד אחד זה הכל אחד, מצד שני יש גם צמצום, וטוב שיש צמצום, כי צריך צמצום כזה שאתה אינטראקציה של העולם. אתה תחווה את הצמצום כשאתה רוצה אותו, לא שכפו אליך את הצמצום. תבין שאתה... כי הכל זה צמצום. זאת אומרת שזה התפקיד של השולחן, והוא לא צריך מעבר לזה, או שזה לא... כן, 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 זה טוב שיש רע, זה החלום. ככה הוא, ככה השולחן הזה, לא? לא, אני אסביר לך למה לא. כי אתה, אני אומר לא כי, על הפרינציפ, כי אתה מנסה להוציא הגדרה ממני. אתה אחר כך תלך, תגיד, אוקיי, ככה זה השולחן. תהיה לך רע במשהו, תגיד, טוב, ככה זה, נכון? זה מה שבעצם ניסית לעשות. אתה מנסה להגדיר את מה שרגע לפחות לאחוז אותו. אני בעצם חושב, כשאני בעצם בעניין מוצרים, שבהם לקנוע מוצר באמת, אז לפעמים יש מוצר שהוא... אתה רוצה באמת שהכל יהיה מושפע, זה לא תלוי בי בכלל, זה תלוי בחברה שתכננה את זה. אם המעצב מתכנן היה שם... אתה כבן אדם בעיקרון מוגבל בהכל. כשאתה רוצה להדליק, כשאתה צריך להגיע למסגן נגיד, והוא גבוה לך, זה גם נקרא שאתה מוגבל. בכל דבר אתה מוגבל. זה שיורד גשם בחוץ וזה מפריע לך, זה לא נקרא שאתה מוגבל. תראה, גם שלבים, לא כולם בעצם, סתם, אני שמכיר את התחום. אני לפעמים יודע מה לקנות, פעם היה לי יותר קשה, והיום אני קונה את זה במהירות יותר, כי אני יודע מה טוב ומה טוב. אוקיי, אבל עדיין אתה מוגבל, אתה לא יכול לקנות במוצר אחד את הכל. נכון. אז אתה מוגבל. אז אני מוגבל. אז זה רע מאוד, זה גרוע, זה דיכאון. גם כסף מוגבל. זה אותו דבר, מה אכפת למה? בשורה התחתונה אתה מוגבל. נכון, אתה מוגבל בזה שאתה לא חי לנצח, אתה מזדקן, אם אתה מתקרר אתה נהיה חולה, מוגבל בהרבה דברים. אז בעצם מה רע בעיניי? מה רע בעיניי בעולם? הכל, הכל רע. יש איזה מסלול שלומדים אותו, איזה ידע מסוים. כן, הבנה. שבעקבותו אני יכול להגיע למצב שמה? שכל מה שאני רוצה יתגשם, או שכל, שאני זה יהיה שמח וחלקי... לא, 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 לא. אז מדובר פה על הבנה. זה לא עניין של טוב. מעכשיו, שאירה, אני אגיד ככה זה. זה לא העניין. עניין הוא הבנה. אם תבין שזה גם אחד וגם נפרד, שזה גם אחד וגם שתיים בו זמנית, זאת אומרת, לדוגמה, בן אדם מתלבט, אם את מי להכיר, את זאת או את זאת, אם אני מכיר אותה להתחתן או לא להתחתן, יש לו תמיד הפרדה. אם אתה היית מצליח להבין שכל המקום וכל הזמן זה בכלל דבר אחד, שאין הבדל בין שום מקום לשום זמן, אם באמת היית מבין את זה, לא, משהו לא מסתדר, ופה זמנית גם יש מקום וזמן, אם אתה מצליח להבין את זה, זה היה משנה את החוויה שלך, את העולם. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהיית ממשיך להיות בצמצום, אבל בא לך טוב. לא שמח בחלקך, לא קשור בחלקך. מה זאת אומרת בחלקך? כי הכל זה שלך. כשאומרים שמח בחלקו, הכוונה שהוא אומר, זה שלי וזה טוב לי. לא, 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 לא. הכל שלי וזה טוב לי. אבל אתה באמת תחווה שזה של רע. לא בכאילו. אתה באמת תחווה. באמת, זה לא ברצינות. למה אנשים רוצים לדעת משתכלית?
יפה, מה נותן תכלית? שזה גורם לך להרגיש טוב, כי אתה מבין למה אתה סובל. כשטוב לך, למה אנשים שואלים מה תכלית החיים? כי אז אתה מבין למה אתה סובל. כשבאדם טוב לו, הוא לא שואל מה התכלית. כשרד אומר, רגע, מה התכלית? למה צריך לסבוע? למה אנחנו עובדים כל כך קשה? הוא רוצה להבין למה הוא סובל. והשאלה מהי התכלית מובילה אותך להבנה שזה אחד. מה זאת אומרת אחד? שמצד האמת יש ואין תכלית זה אותו דבר, אם איכשהו תצליח להבין את זה, אז תחווה את זה, ואז יהיה לך טוב. עכשיו, אני אגיד הפוך. בן אדם, למה בן אדם סובל? כי יש לו תכלית. בן אדם סובל כי יש לו תכלית. קודם כל הוא מציב תכלית. קודם כל הוא מציב תכלית, ואומר לעצמו, אני רוצה להגיע לזה ולא להגיע לזה. תבין, בן אדם שאין לו תכלית לא יכול לסבול. אנחנו מסכימים על זה? כן. אם אין לך שום תכלית, אין לך שום מטרה לסבול. בן אדם שלא מרגיש, הוא לא... נכון, אין לך לאן להגיע, הכל טוב לך באותו מידה. אין לך רצון, מה זה רצון? בלי רצון אין סבל. גם רצון לתת, להעניק, זה גם סבל. בשביל הפרוטוקול, כל רצון, גם אומרים, אלוהים מאוד רצה לעזור, זה נקרא שהוא סבל. אמרנו שבמילה רצון עצמה, יש גלום שם חוסר. נכון. לכן, כל תכלית זה סבל. אז האדם שואל מה התכלית, אבל אם הוא לא ישאל מה התכלית, אם לא יהיה תכלית, גם לא יהיה סבל. בכל מקרה, רק נסכם את העניין, אחר נמשיך את הדברים הנוספים. כל מה שאני בעצם מנסה לעשות, זה להביא את האדם ליכולת לחוות שני דברים הפוכים. בו זמנית, שהוא גם בו זמנית יהיה בעולם של סיבה, תוצאה, תכלית, אין תכלית, טוב, רע, אבל גם בו זמנית הוא יבין שאין הבדל בין שום דבר לשום דבר, אוקיי?